החתונה הפרטית של אריאל ושרה ביגל הפכה כמעט למעמד לאומי. שרים, חברי כנסת, רבנים ובכירים בצה"ל הגיעו לחופה של הכלה שאביה ואחיה נרצחו בפיגוע. אבל המוזמן המרכזי היה עם ישראל והוא הגיע בהמוניו. עכשיו, אחרי שיותר מ10,000 איש באו לחתונה שלהם, בני הזוג מדברים עם סיוון רב מאיר. זה החל כחתונה משפחתית, כואבת ואינטימית למדי. כמה מאות חברים וקרובים הגיעו לחגוג את הקמת ביתם מחדש של שרה ואריאל ביגל, בשמחה שנדחתה בנסיבות טרגיות. אביה ואחיה של הכלה נרצחו בפיגוע לפני שבועיים. הכאב ניכר גם ברגעים המשמחים ביותר. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. תדבק בשעות שאחרי החופה הזוג רקד עם האורחים שהוזמנו בתוך האולם, כשבצד כל הזמן ניצבו התמונות של מי שהיו חסרים שם יותר מכל. אבל בימים שלפני החתונה פורסמה הרי גם ההזמנה הזו. אנחנו רוצים להזמין את כל מי שכאב איתנו את כאבנו, להראות את אות הניצחון, להראות שהפלסטינים ניסו לגדוע את החיים ואנחנו נמשיך איתם. אנחנו נהיה שמחים ונמשיך בדרכם של אבא ונתנאל. ובדיוק בשעה הנקובה זה קרה. האירוע הפרטי הפך באחת ללאומי. זה המראה שנשקף מבעד לחלון האולם, למעלה מ10,000 בני אדם הצטופפו שם. אמש פגשנו את בני הזוג המומים עדיין מהמעמד ההמוני ורוצים לומר מילה אחת מרכזית לציבור. בעיקר תודה גדולה, ממש בחתונה, לפני החתונה, בחתונה ואחרי החתונה אנחנו פשוט רואים את החיבוק הענק שעם ישראל נותן לנו ואת השמחה המטורפת שעם ישראל שמח איתנו. אין לי קול, לא יכולה לדבר. אני הדובר שלה, אני הדובר שלה. באמת? עד כדי ככה צרודה? בגלל כל עם ישראל חי. הרגעים האלה מסבירים את הצרידות. המשטרה והנהלת בנייני האומה הודיעו שאין שום אפשרות להכניס פנימה את האלפים, למרות שהוכן עבורם מבעוד מועד אולם מיוחד. המשטרה אמרה שאין מקום, אז שתצא החוצה. שתצאי אליהם החוצה? והיה לך כוחות לצאת אליהם החוצה? עשו לי מעגל להבטחה מסביבי. תהירים על הכתפיים כל הדרך. כשיצאנו בחתונה החוצה וראינו רבבות אנשים שהם פשוט באו לשמוח איתנו ולרקוד וכולם שואגים עם ישראל חי, עם ישראל חי, זה היה אי אפשר יותר דבר כזה. כשיצאת החוצה, כאילו מה ראית, מה הרגשת? ממש לא דמיינתי את זה. נחנקתי שם בתוך. ושאגתי יחד איתם? מי היו ההמונים האלה? רובם חובשי כיפות סרוגות, אבל גם לא מעט חילונים ולא מעט חרדים, ובמפתיע, רבים מהם כלל לא היו ישראלים. היו המון אנשים שהגיעו, שהגענו, נחתנו עכשיו מפלורידה, מאוסטרליה, מכל העולם, ומחוזרים מיד. קיבלנו מחברת של ציורים של ילדים מבית ספר באריזונה, ומכתבים מאוסטרליה ומצרפת ומבלגיה. איך את מסבירה את זה? מה יש כאן? אחדות של עם ישראל. קצת אחרי חצות המשטרה חילצה אותם החוצה מיציאה האחורית של האולם. עכשיו שניהם רוצים לחזור ללימודים, לבנות את ביתם, לשוב לאנונימיות. הציבור רגיל להתאחד סביב אסונות, הם אמרו לנו אמש. אנחנו יודעים לבכות ביחד. במקרה הזה, למרות העצב והאבל, החתונה שלנו הייתה הזדמנות להתאחד בגל הטרור הזה, גם סביב שמחה.